יותר מבכל מקום אחר בארץ, בערד 8 מלאכי שביל ישראל. מי שמתכנן לטייל בשביל בימי החופש יוכל להתארח אצל המלאכים במהלך המסע. כתבנו זיו מעל, הוא פגש 3 מהם. בשנת 95 נחנך שביל ישראל עם טיילים המסתרע מדן בצפון ועד אילת בדרום. לאורך השביל ניתן למצוא מלאכי שביל, אנשים טובים באמצע הדרך שיתנו לכם המטיילים ממיטה ועד מקלחת. מקום הוא מקום קטן בעצם, אבל זה מה יש, וזה מי שנתקע פה בחורף ביום גשום או יום קר בלילה, זה בהחלט עושה לו את מה שצריך. לדוב פוניו, סקן מלאכי השביל וגם טייל ותיק בזכות עצמו, עם קילומטרז של 60 שנה בנופי הארץ, יש לא מעט זכויות יוצרים על התוואי הדרומי, שעובר בסמוך לחדר שהקצה ממש בתוך ביתו לטובת המטיילים. באותם הימים באו אליי ושאלו אותי, אמרו, צריכים להעביר את השביל, איפה להעביר אותו? ואז אני אמרתי, תעביר אותו דרך ערד. ובאות היום שהעבירו את השביל דרך ערד, התחילו לזרום פה, המונים בטיילים. מים חמים, כן, כן. מהמקלחת שלנו של הבית. אריה שיף הוא רק אחד מתוך 8 מלאכים המתגוררים בערד, העיר שבה יש את מספר המלאכים הגדול ביותר בישראל. את האוהל הבדואי הזה שהוא מציע למטיילים כאן, אריה הקים לזכר בנו עופר שנהרג בתאונת דרכים. לומדים להכיר אנשים גם מחוץ לארץ. אני חושב שאנחנו שגרירים בלי מינוי. שגרירים של מדינת ישראל, שגרירים של אנשים טובים שישנם. לא בכל יום פוגשים באמצע שום מקום אנשים כמו אריה, דוב או המלאכית סיקו הולצברג, שהגדילה לעשות ופתחה למטיילים לא רק את הלב, אלא גם את הבית. כל הבית פתוח כמו שראיתם, חוץ מהחדר הזה שאני לא מרשה שיכנסו אליו. אני יודעת, אנשים שעולים מהמדבר בעיקר, אז הם נכנסים אחרי 6 ימים שהם לא ראו בית ולא התקלחו, אז הם נכנסים והם... זה איזושהי אמירה נגד ניכור של החברה היום שמתפתחת בישראל, וזה איזושהי מרד נגד המרד פרטי וקטן.